זה קציצות הודו? גפילטה פיש. גפילטה מה? גפילטה פיש. כמו שאומרים, ציפור עם ציפור ויונה עם יונה. נכון. ואצלנו אומרים... נהדר. זה באמת נהדר. עכשיו הוא יבין את זה. שם יש עוד כוכב. מה פתאום? פנה של מטוס. אתה לא רואה שזה נוסע? בחר אדוני ביעקב, אל תירא עבדי יעקב. שבוע טוב! שבוע טוב, גברת חלפון, תתכבדי בכמה עלי בסמים. תודה רבה. וגם אופרה, שבוע טוב לך, תתכבדי גם עד כמה עלי בסמים. בואי, בואי, בואי. בזה יש סגולה לחתן. תודה רבה, אדוני. ילדים. בבקשה. רגע, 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 קודם כל מברכים, אחר כך מריחים. אבל בכל רם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, בורא יצא בסמים. אמן. שבוע טוב. שבוע טוב. שלום, אבא. שלום. שלום, אבא. אני הולך. רגע, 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 חכי. בוא, הנה, בוא. לאן אתה הולך? יש לי כרטיסים להצגה ראשונה. מה זאת אומרת כרטיסים להצגה ראשונה? תחכה, מה, אתה לא עושה איתנו הבדלה? אבל אבא, החבר'ה מחכים לי עם הכרטיסים. איזה כרטיסים? עזוב כרטיסים, תישאר פה, תעשה הבדלה איתנו. אבא, אני אחר לסרט. אדוני חזקל, מסכן הוא יפסיד את הכרטיס. מה יפסיד? הוא יפסיד את ההבדלה, זה מה שהוא יפסיד. עודד, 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 בוא, בוא, ברשותך. פה אני רוצה לספר לך על מקרה שקרה לסבא שלי בתל אביב. רחל, בואי, בואי. זכריה מספר סיפור. אז תבין שמי ששומר על השבת אף פעם לא מפסיד. ילדים בואו, בואו. אופרה בואי, שבי על ידי פה. ילדים בואו, תקשיבו, בבקשה. הסבא שלי עסק בחלפנות. מה זה חלפנות? חלפנות, חלפנות זה החלפת כספים. כמו שהיום מחליפים כסף בבנק. הם מכניסים כסף קטן, מקבלים שטרות. יום שישי אחד, אחר הצהריים, הגיעו סוחרים ערבים לחנות של סבא כדי... עם שק כסף. לעשות החלפה. היה בו איזה 500 ריאל. מה זה ריאל? ריאל זה מטבע שהשתמשו בו בתימן. בדיוק. יום שישי היה, מאוחר, אחר הצהריים. סבא היה צריך עוד ללכת להתרחץ לבית הכנסת. כן. מהר הביתה. שהגיע הביתה, נזכר ששכח את השק. חשב לרוץ בחזרה אל החנות לחפש את השק. אז חשב לעצמו, אם השק נשאר בחוץ, אז מישהו בטח כבר בא ולקח אותו. ואם הוא בפנים, אז הוא בפנים. נכון. התרחץ, הלך לבית הכנסת, חזר, קידש על היין, ואז ישבו ושרו שירי שבת, הוא ובני ביתו. יופי, עכשיו אני כבר יכול ללכת? לא, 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 עודד, עודד, חכה, חכה, זה עוד לא הסוף. בבקשה. למחרת במוצאי שבת, לאחר ההבדלה. הוא רץ לחנות. דווקא לא, הוא חשב לעצמו, אם השק היה בחוץ, בטח כבר מישהו לקח אותו. ואם הוא בפנים! אז זה דבר בפנים. בדיוק, ואז ישב עם בני משפחתו ושרו שירי הבדלה. מוצאי שבת, כן. למחרת, יום ראשון, הלך לחנות. לפני החנות הוא רואה התקהלות של אנשים. אז הוא חשב לעצמו, בטח מצאו את שק הכסף. התקרב, נדחק בין האנשים כדי לקחת את השק. הושיט את היד, ואז... מה? הוא רואה נחש כרוך סביב השק. נחש שמר על השק. מה עשה? לקח את צרור המפתחות, טלטל אותו מול הנחש. צלצל, לינג, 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 לינג. אמר,
תזוז בבקשה, אדוני הנחש. והוא זז. ואז הוא לקח את השק, הוא פתח את החנות. איזה יופי. ראית איזה מזל היה לו? חשבתי שהנחש יפיש אותו. מאז מצא את פרנסתו בשפע. יפה מאוד, תבוא עליך ברכה, זכריה. זה סיפור יפה מאוד. בוא, עודד, שמעת? כי אשמר השבת, אל ישמרני. שמעת? תשמע, אם שומרים שבת, אף פעם לא מפסידים. אבל אבא, זה לא אותו דבר. אתה חושב שנחש יעמוד לי בפתח של הקולנוע וישמור לי על הכרטיסים? באמת. עודד, מה זה בוער? הסרט הזה יציג כל השבוע. תנו לו. הכי הרבה הוא יפסיד את היום מה, זה הכל. עופרה. עזבי עופרה, במילא אחרתי. איזה מזל יש לי. מזל. אתה יודע מה, יש לי סיפור שנוגע למזל שקשור בזכות השבת. אתה רוצה לשמוע? יפה, בוא. סיפור, כן, בוא. לא, זכריה, בוא, בוא תשמע סיפור. ילדים, בואו תשמעו סיפור. בואו. אני מוכרח לשמוע? כדאי לך. בלי ידיים? בלי ידיים עודי. נו, בוא תעמוד פה. עמוד כאן ותשמעו. בתימן היה יהודי צורף זהב שהאמין בסגולה המיוחדת של זכות השבת. כמו שאומרים, יותר ממה ששמרו את בני ישראל את השבת, השבת שמרה עליהם. בדיוק. שכנו של אותו צורף רצה להראות לו שאמונתו לא עומדת לו. מה עשה? לקח טבעת יקרה מאוד, הביא אותה אל הצורף לתיקון. הצורף לקח את הטבעת, הכניס אותה למגירה ואמר לו, בזכות השבת תבוא בעוד כמה ימים, אני אתן לך אותה. באותו לילה התגנב השכן אל החנות, לקח את הטבעת וזרק אותה לים. ולמחרת בבוקר בא אל הצורף וביקש את הטבעת. הצורף לתומו הלך אל המגירה, פתח את המגירה, רצה לתת את הטבעת וראה